טוב, המטרה הפעם לעשות מבחן באלגברה ליניארית 2 את 2013 ב' מועד א'1 של האוניברסיטה הפתוחה. אז קרדיט לא לי, אלא אם כן יש טעות. אוקיי, אז אנחנו נעשה כמה שאלות, זה 5 שאלות, ואנחנו נתחיל מהשאלה הראשונה. שאלה אחת. א' אומרת הדבר הבא. יש לנו שתי מטריצות, A ו-B, מטריצות, הן ריבועיות והסדר שלהן n על n, הן מעל שדה f. אנחנו יודעים, ידוע, ש-AB מינוס I היא הפיכה. עכשיו השאלה, האם BA מינוס I הפיכה? כן, זאת השאלה. אוקיי, ככה. אנחנו נתחיל בלהניח שה-BA מינוס I הזאת, נניח BA מינוס I, נניח שהיא לא הפיכה. אוקיי, נניח שהיא לא הפיכה. אם ככה, מה זה אומר שהיא לא הפיכה? במערכת ההומוגנית שלה יש וקטור שהוא לא וקטור 0, שהוא פתרון של המערכת ההומוגנית. כלומר, נגיד קיים וקטור V, ככה שהוא לא וקטור 0, בתוך ה-F שלנו, סליחה, בשדה שלנו, מה זה בשדה? במרחב שלנו. מה המרחב שלנו? נגיד Fn. יש לנו וקטור במרחב, שהוא לא וקטור ה-0, שמקיים ש... שוב פעם אנחנו מניחים בשלילה, ש-BA מינוס I לא הפיכה. אוקיי? אז יש וקטור שהוא לא וקטור 0, שמקיים את זה. אוקיי. אז יש כמה אפשרויות. אם AV, נניח ש-AV שווה 0, אם ככה, אז BAV שווה לנו למה? BAV שווה V, שמאיפה זה נובע? זה נובע מפה, כן? אם, תסתכלו רגע, BA נפתח V מינוס V שווה לנו ל... עובר להיות BA V שווה V. אוקיי? זה מסקנה מזה. אז אם AV שווה 0, מה אנחנו מסיקים? מסיקים אם AV שווה 0, נציב את זה פה, נקבל ש-V שווה 0. כן, הצבנו פה, AV שווה 0, לכן כל צד שמאל הוא 0, לכן V שווה 0, וזאת סתירה. אוקיי, מה קורה אבל אם AV לא שווה 0? בואו ניקח את החלק הזה, את BAV מינוס V, ונכפיל אותו משמאל ב-A. אוקיי? קיבלנו ABAV מינוס AV שווה 0. נוציא מחוץ לסוגריים את AV שלנו, מצד ימין, כן? AV, סליחה. אז AV מצד ימין של הסוגריים, זה הופך להיות AB מינוס I, נכון? כל זה שווה לנו ל-0. אוקיי? אם ככה, אבל AV לא שווה 0, אז מה אנחנו חייבים להסיק? שהביטוי הזה שווה 0, אבל ידוע לנו שזה לא 0. כלומר, זה לא... שהיא לא הפיכה, אבל... ידוע לנו שזאת מטריצה, לא, שזאת מטריצה הפיכה, נכון? ככה שלא ייתכן שקיים וקטור שהוא לא וקטור 0 שמאפס את המערכת ההומוגנית. כלומר, אנחנו מסיקים מפה שוב פעם ש-AV הוא בהכרח 0, וזאת שוב פעם סתירה. כלומר, מה קרה? הנחנו ש-BA מינוס I לא הפיכה, אז אמרנו שיש וקטור שהוא לא וקטור 0 שמאפס את המערכת הזאת, והגענו לסתירות. אם ככה נסיק ש-BA מינוס I חייבת להיות הפיכה. אחרת אנחנו מקבלים סתירה, כן? אוקיי, סעיף ב' זה הסעיף א', סעיף ב' אומר לנו ככה. דווקא את סעיף ב' הייתי רוצה בדף אחר. אוקיי. סעיף ב'
אוקיי, אז עוד פעם שאלה אחת, אבל אנחנו בסעיף השני, סעיף ב', שיגיד לנו את הדבר הבא. מה סעיף ב' שואל? ככה, יש לנו מטריצה, מטריצה A, שימו לב, היא מטריצה ממשית, מסדר 7 על 7, יש לה פולינום מינימלי שאני מסמן אותו ב-MT של A, שווה לנו ל-T מינוס למדה בשלישית. זה דבר ראשון שידוע. דבר שני שידוע, A לא ניל פוטנטית. כן? אם ככה, אז לכל, אפשר לומר שלכל N טבעי, מתקיים ש-A בחזקת N לא שווה 0. כן? כי A לא ניל פוטנטית. ניל פוטנטית זה אומר, מטריצה ניל פוטנטית זה מטריצה שיש איזושהי חזקה שמאפסת אותה. אז אם A לא ניל פוטנטית, אז לכל מספר חיוב, מספר טבעי, A בחזקת המספר הזה זה לא 0, ולכן, כלומר, A לא ניל פוטנטית. דבר נוסף, הדרגה של A מינוס למדה I, הדרגה של זה, זה 3. אנחנו צריכים למצוא צורת ג'ורדן של A ושל A בריבוע. אוקיי. אז אם אנחנו יודעים שה... אם אנחנו יודעים שהדרגה של A מינוס למדה I שווה 3, משמע, קיימים וקטורים שמקיימים A מינוס למדה I V שווה 0, כן? כלומר, AV שווה למדה V, קיימים וקטורים כאלה שהם לא וקטור ה-0, מה נסיק מזה? נסיק מזה שלמדה היא ערך עצמי. אם ככה, אז מה אנחנו יכולים להסיק מזה? ש-N מינוס הדבר הזה, זה מימד הפתרונות למערכת הזאת, שזה הריבוב האלגברי של הלמדה שלנו. ה-P הזה, הדים של P, המימד של הפתרונות של המערכת הזאת, זה N מינוס P של A מינוס למדה I, שזה שווה 7 מינוס 3, שזה 4, שזה הריבוב הגיאומטרי של למדה שלנו. כלומר, זה המימד של תת המרחב של הערך העצמי למדה, והוא שווה לנו ל-4. זה הצביע לנו על כמה בלוקי ג'ורדן יש לנו. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהפולינום המינימלי שלנו יש לו חזקה של 3, ולכן הבלוק הגדול ביותר הוא מסדר 3. אוקיי? ואנחנו יודעים שסך הכל המטריצה ג'ורדן צריכה להתאים למימד של 7 על 7. עכשיו שימו לב כמה ערכים עצמיים יש, וזה חשוב, כי אם היו יותר מערך עצמי אחד, אז היה לנו בעיה. כמה ערכים עצמיים יש לנו? התשובה היא 1, שזה למדה שלנו, כן? הפולינום המינימלי מכיל את כל הערכים העצמיים, למדה שלנו, ולכן יש לנו פה מטריצה ג'ורדן שבנויה מטריצה ג'ורדן 1. טוב, אז המימד של זה, זה אומר כמה בלוקי ג'ורדן יש לנו. יש לנו 4 בלוקים של ג'ורדן. הסדר הגדול ביותר של הבלוק ג'ורדן הוא גדול, הוא 3, ויש לנו סך הכל מימד של 7. לכן, מה האפשרויות שלנו? האפשרויות שלנו הם כאלה. ל-G, שזה המטריצת ג'ורדן המתאימה, היא תהיה כמובן מטריצת בלוקים נחסונית, אז אנחנו צריכים לכתוב שזה דיאגונל, של מה? של J, מסדר 3 של הערך העצמי שלנו, פסיק. עכשיו אנחנו צריכים 4 בלוקים שימלאו 7, אז אנחנו צריכים פה J של 2 למדה, פסיק, J של 1 למדה, פסיק, J של 1 למדה, כן? אין לנו אפשרות למשהו אחר. לכן זה המטריצת ג'ורדן עבור A.
כלומר, יש לנו פה מטריצה דומה למטריצת ג'ורדן שלה, ולכן מתקיים הדבר הזה, אבל הוא פי הפיכה. למה רשמנו את זה? כי אנחנו יכולים להעלות בחזקה את שני אגפים ב-2. מה נקבל? נקבל פי מינוס 1 AP בריבוע שווה G בריבוע. למה זה חשוב? כי אפשר לכתוב את זה כ-P מינוס 1 A בריבוע P. כן? אתם מבינים למה? כי בוא נעלה את זה רגע כמו שצריך בריבוע, זה מעיקרון מליניארית 1, אבל בסדר. P מינוס 1 AP כפול P מינוס 1 AP, מה נקבל? זה וזה, זה P כפול P מינוס 1, זה פשוט מטריצת היחידה I, קיבלנו P מינוס 1 A בריבוע P, אוקיי? וזה שווה ל-G בריבוע. עכשיו G היא מטריצת בלוקים אלכסונית, להעלות מטריצת בלוקים אלכסונית בריבוע זה להעלות כל בלוק בחזקה, כלומר G בריבוע שלנו, שבו נקרא לזה בעצם נקרא לזה G בריבוע, אם קוראים לזה G tag אז ניקח G tag, בסדר, בכל אופן G tag שלנו, מה שווה לדיאגונל של מה? של J3 J למדה בריבוע פסיק J2 של למדה בריבוע. עכשיו במקום לכתוב J1 של למדה, מה זה J1 של למדה? זה פשוט המטריצה למדה עם איבר אחד, לכן אפשר לכתוב פשוט למדה בריבוע פסיק למדה בריבוע. אוקיי, זה המטריצה בריבוע שלנו. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את המטריצת ג'ורדן המתאימה, כן? זה עלה בריבוע, זה כבר לא ג'ורדן. אז מה הערכים העצמיים? הערכים העצמיים של ה-G שלנו זה בעצם הערכים העצמיים של A בריבוע שלנו. להעלות מטריצה בריבוע, אם היה לי ערך עצמי AV שווה למדה V והעליתי בריבוע, אז נהיה לי ש-A בריבוע V בריבוע שווה למדה בריבוע V בריבוע. כלומר, עכשיו כל הערכים העצמיים שלי הפכו להיות בריבוע. אם היה לי למדה ב-A, הוא הפך להיות למדה בריבוע ולערכים העצמיים שלנו. עכשיו, מבחינת הסדר זה לא השתנה. מבחינת הערכים העצמיים זה גם לא השתנה, כי כל הערך עצמי פשוט נשאר. ולכן, הפולינום האופייני, אפשר לסתכל על זה גם בכמה דרכים אחרות, לא כזה משנה. לכן הפולינום האופייני החדש של בריבוע שלנו, כזה כאילו ככה, הוא יהיה למדה, סליחה, T, כן, מקודם עלינו T מינוס למדה. איפה הפולינום האופייני? אנו פה פולינום אופייני, T מינוס למדה, לא היינו חייבים אותו, היינו יכולים להשתמש בזה בשביעית, היינו יכולים להשתמש בזה כדי להגיד שסדר הבלוקים סך הכל הוא 7, אבל לא משנה, לא היינו צריכים את זה, כי יש רק יחד מיכל. בכל אופן, הפולינום אופייני הוא T מינוס למדה בריבוע בחזקת 7. הפולינום המינימלי מהו? הפולינום המינימלי, שימו לב, הוא הפולינום הראשון שמאפס את המטריצה שלנו. נגיד נשים את המטריצה, נקבל A מינוס למדה בריבוע, ואנחנו שואלים את עצמנו מתי זה מתאפס ראשון. עכשיו תראו, למה A בריבוע, כן? אנחנו יכולים לכתוב את הפולינום המינימלי, מינימל פולינום של A בריבוע, כ, במקום זה נכתוב A מינוס למדה, A פלוס למדה, כן? ומתי זה יתאפס? זה יתאפס בדיוק בחזקת 3 של זה. למה? כי אם נעשה חזקה 2, כתוב לנו פה A מינוס למדה ו-A פלוס למדה. עכשיו, רק זה מאפס את ה... יכול לאפס את המטריצה שלנו, כן? כי זה הערך העצמי שמתאים ל-A שלנו. אם זה היה מאפס, אז גם זה היה בפולינום האופייני שלנו, או משהו כזה. כאילו, זה היה צריך להיות גם כן, והוא היה גם ערך עצמי או משהו כזה. למרות שהוא לא היה חייב להיות האמת ערך עצמי. טוב, בכל אופן, אם אנחנו מעלים את זה בריבוע, מה נקבל? נקבל פה בריבוע ופה בריבוע. עכשיו, זה לא מאפס את המטריצה שלנו, כן? כי אחרת זה היה... ברח לי. בכל אופן, אני מניח שזה לא מאפס את המטריצה שלנו, וזה אמור לאפס את המטריצה שלנו. הבנתי, כי אם זה היה מאפס את המטריצה שלנו, היה לנו פולינום שמאפס את המטריצה שהוא A פלוס T פלוס למדה, כן?
נגיד בריבוע או באיזושהי חזקה, והפולינום מינימלי היה חייב להחליט את הגורם הזה, כי הפולינום מינימלי מחלק כל פולינום שמאפס לנו את המטריצה, ובגלל שהפולינום מינימלי אין לו את זה, אז אין צורך שיהיה את הדבר הזה, כן? זה פולינום מינימלי כאילו פרקתי אותו עכשיו, פרקתי את ה-A בריבוע. אז אוקיי, אז זה לא מאפס את המטריצה שלנו, נשאר את זה. אנחנו יודעים שזה מאפס את A רק בחזקה שלישית, ולכן כל העסק הזה לא יתאפס, אלא רק כשנעלה אותו לחזקה שלישית, ולכן הפולינום מינימלי שלנו בחזקה שלישית. אוקיי? עכשיו, מה הדרגה של G tag מינוס למדה בריבוע I מאותם טיעונים? אני אגיד שזה בעצם G בריבוע, ואז אני אגיד שזה הדרגה של G מינוס למדה I, G פלוס למדה I. כן? אנחנו שואלים בעצם, אנחנו בודקים מה הדרגה של זה. בעצם בודקים מתי איזשהו וקטור מאפס את זה. שהוקטור יאפס את זה רק כאשר, כן? רק כאשר אנחנו נדבר על G מינוס למדה I כפול ה-V שלנו, וזה מדרגה 3. על החלק הזה מה אנחנו נאמר? זה כפול G פלוס למדה I כפול V שווה 0. בגלל שזה לא ערך עצמי, אז זה שוב פעם לא יתאפס, כי אם זה היה מתאפס, זה היה ערך עצמי, כן? עבור וקטור שהוא לא וקטור 0, לכן רק זה יכול להתאפס. זה מתאפס בדרגה של 3, ולכן גם אצלנו זה מתאפס בדרגה של 3, ולכן הדרגה של כל הדבר הזה זה בעצם 3, ולכן שוב פעם, המרחב של למדה עבור בריבוע הזה הוא 4, שוב פעם יש לנו 4 בלוקי ג'ורדן, עם בלוק מקסימלי בחזקת 3, עבור ערך עצמי למדה בריבוע, מסדר כולל של 7, כן, אפשר לקחת את זה מהפולינום מינימלי, מהפולינום האופייני, אז איך יראה בלוק ג'ורדן, מטריצת ג'ורדן שלנו עבור ה-A בריבוע, עבור ה-A בריבוע הזה, זה יראה עם בלוק מקסימלי של 3, זה החזקה של הפולינום המינימלי, עבור הערך עצמי המתאים, יש פה רק ערך עצמי אחד, לכן, ג'י טאג שלנו שווה לדיאגונל, לא, זה יהיה כבר, נקרא לו צורת ג'ורדן של ג'י טאג. בקיצור, צורת ג'ורדן של A בריבוע, כן? אז מה זה יהיה? זה יהיה דיאגונל של J3 למדה בריבוע, J2 למדה בריבוע, נמשיך כאן, J1 של למדה בריבוע, ו-J1 של למדה בריבוע. אוקיי? זה הצורת ג'ורדן שלנו עבור המטריצה A בריבוע, ובזה סיימנו את השאלה הראשונה. שאלה שנייה, ככה, יש לנו תבנית ריבועית ממשית, היא תקרא Q של X פסיק Y פסיק Z, שווה לנו לשתי Z של X פלוס 4 Y של Z מינוס 2 X Y. עכשיו, Q נמצאת בבסיס הסטנדרטי, נקרא לזה E נגיד, של V שווה 4 שלישית. אנחנו צריכים, א', למצוא ככה. מצאו בסיס של המרחב שלנו V, שבו התבנית הריבועית Q בעלת צורה אלכסונית. אוקיי? זה א'. אז אפשר לעשות עם זה, את זה עם השלמה לריבוע. הם בחרו לעשות את זה עם חפיפות אלמנטריות שיהיה. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו עושים את זה? אוקיי? אז מה המטריצה שמייצגת את
התבנית הריבועית הזאת היא בעצם מטריצה שנראית ככה. מטריצה סימטרית. על האחסון יהיו למה? אפסים, כן? כי אין פה אף איבר שהוא נגיד x בריבוע, y בריבוע, z בריבוע, אז אפסים. על האחסון. עכשיו, פה ופה יהיו x ו-y, כן? הערך x ו-y הזה, אז זה מינוס 1 ומינוס 1, כי מינוס 1 ועוד מינוס 1 זה מינוס 2. אוקיי? עכשיו, x ו-z, נשים אותם בקצוות, פה ופה, אוקיי? זה יהיה x ו-z, ו-y ו-z יהיו פה, אז זה יהיה 2 ו-2. כמה שלא עשיתי את זה עקום, אבל בסדר. אוקיי, זה כאילו, אנחנו מייצגים את y בשורה הזאת, את x בשורה הזאת ואת z בשורה הזאת. בסדר. עכשיו, אם אני לא טועה, נכון? x פה, x פה, y פה, וz פה. טוב, אני חושב שכן. אבל אנחנו רוצים לעשות חפיפות אלמנטריות כדי להגיע לצורה האלכסונית, אז מה נעשה? נשים בצד ימין את מטריצת היחידה, ועכשיו מה נעשה? נעשה חפיפות אלמנטריות עד שנגיע לצורה אלכסונית עבור המטריצה שלנו. נזכור שחפיפה אלמנטרית זה פעולה על שורות ועמודות שעושים אותם במקביל. אם אני מוריד משהו משורה, אני אוריד בהתאם מהעמודה. אבל על מטריצת היחידה בצד ימין אנחנו עושים רק את הפעולות על שורות. רק את הפעולות על שורות, לא את הפעולות על העמודות. נעשה את החפיפות אלמנטריות, נגיע למינוס 1, 1, 4 לאלכסון. עושים ועבור מטריצת היחידה עליהן ביצענו רק את הפעולות על שורות, נקבל 1 0.5 0 מינוס 1 0.5 0 ו-2 1 1. אוקיי, מה זה אומר לנו? שזאת המטריצה M מין M טרנספוז. כן, אז מה ה-M שלנו? אם ככה, ה-M שלנו היא הטרנספוז על הדבר הזה, היא הטרנספוז על הדבר הזה, שזה בעצם, בוא נעשה טרנספוז, זה 1 פה, זה וזה מתחלפים, אז זה הופך להיות פה 0.5, ופה זה מינוס 1, זה וזה מתחלפים, אז זה יהיה 0 וזה יהיה 2, זה נשאר 0.5, זה וזה מתחלפים, אז פה יהיה 0, פה יהיה 1, ופה יישאר 1. Okay? זאת מטריצת המעבר שלנו, מהבסיס E לבסיס המבוקש, כן? כלומר Q, אם אני מקווה שאני לא מטעה או טועה, אבל ככה אני זוכר את זה, ככה שווה לנו ל-Q בבסיס החדש, נקרא לזה B tag, אוקיי? או נקרא לו B. מקווה שאני לא טועה, וככה עושים את זה. מקווה שלא טעיתי פה משום דבר. אולי יכול להיות שלא טעיתי פה משהו. נראה לי שהייתי צריך לחשוב את זה. כן, ידעתי שאני מבלבל בו משהו מוזר. ככה. אני חושב שככה זה אמור להיות. בכל אופן, אני מקווה שלא טעיתי. בכל אופן, זה העיקרון. ככה מצאנו את מטריצת המעבר. ומכאן אנחנו יכולים להסיק מהבסיס שבו התבנית הריבועית מיוצגת כתבנית אלכסונית. הבסיס הוא בעצם העמודות של מטריצת המעבר שלנו, העמודות של מטריצת המעבר שלנו, שזה אומר ככה, עמודה ראשונה היא 1, 0, 5, 0, עמודה שנייה היא מינוס 1, 0, 5, 0, עמודה שלישית היא 2, 1, 1, תראי, וזה הבסיס בו התבנית הריבועית שלנו מיוצגת בצורה אלכסונית. אוקיי? וזה הסעיף הראשון.
סעיף שני, סעיף שני אומר לנו ככה, מצאו תת מרחב W של המרחב שלנו V ממימד מקסימלי כך שמתקיים QW גדול שווה מ-0 לכל W איבר בתת מרחב הזה. אוקיי, אנחנו צריכים למצוא תת מרחב מקסימלי W כך ש-Q של W גדול שווה מ-0 כאשר W הוא איבר כלשהו ב-W גדול בתת מרחב שמצאנו. אוקיי, מה נעשה? בוא נסתכל על התבנית הריבועית שלנו. איך תראה התבנית הריבועית שלנו? Q, בוא נגיד את זה ב-B. איך תראה התבנית הריבועית שלנו? הנה, היא מיוצגת כאן. מינוס 1 X בריבוע, פלוס 1 Y בריבוע, פלוס 4 Z בריבוע. אוקיי? זאת התבנית הריבועית שלנו. אנחנו רוצים שהיא תהיה גדולה שווה מ-0. נגיד, אנחנו רוצים רק להפעיל את אלה וזה שזה יהיה 0. בכל אופן, בוא ניקח את W שיהיה המרחב הנפרס על ידי, שימו לב על מה ניקח אותו, זה הבסיס. אז אם אנחנו ניקח רק את החלק הזה, אז ה-Y יהיה זה, ה-Z יהיה זה כפול סקלר מסוים, ואם זה יהיה 0 אצלנו אז נאפס את זה ובאמת נקבל סכום של ביטויים חיוביים. לכן ניקח רק את שני אלה עבור הוקטורים שפורסים את המרחב שלנו, ואנחנו רוצים לקחת את המקסימום האפשרי כדי למצוא תת מרחב מקסימלי. שימו לב שאנחנו לא רוצים לקחת שלושה וקטורים, גם בגלל שאם ניקח שלושה וקטורים זה פשוט יהיה תת מרחב שהוא R3 בעצמו. כן? כן, אז זה התת מרחב שבחרנו עבור W. אם ככה, אז W בבסיס שלנו החדש B, מה זה? זה עבור הוקטור הזה יש לנו 0, כן? כי לא לקחנו אותו. עבור הוקטור הזה יש לנו איזשהו כפל בסקלר, כן? זה הקואורדינטות. ועבור זה יש לנו עוד איזשהו כפל בסקלר, אוקיי? 0, למדה 1, למדה 2, זה בעצם כפל בסקלר. אנחנו מסתכלים על קואורדינטות, ולכן על הסקלרים שכופלים. אם ככה, אז Q של כל W כזה יהיה מה? יהיה מה? יהיה מינוס 1 כפול 0 בריבוע פלוס הלמדה, למדה 1 בריבוע פלוס 4 למדה 2 בריבוע, כן? שזה גדול שווה מ-0, כן? כי זה מתאפס וזה חיובי וזה חיובי. מה המימד? המימד של W שווה לנו 2. אם ניקח ממד גדול יותר, שוב הם נגיע ל-R3, ולכן זה התת מרחב המקסימלי. שנייה אחת. טוב, יש עוד סעיף אחד בשאלה 2 שאני לא הבנתי, אני מקווה שאני אעשה לו השלמה אולי בסעיף אחר או בסרטון אחר או משהו כזה. אז תדעו לכם שסעיף 1 בשאלה 2, סעיף האחרון, ג' ב-2013 בסמסטר ב', מבחן 82 מועד א' 1, אני לא עשיתי. יאללה, בואו נמשיך לשאלה הבאה. שאלה 3, שוב אני מקווה שתהיה לזה השלמה. א', אז ככה, יש לנו מרחב אוניטרי, V מרחב אוניטרי, ויש לנו טרנספורמציה ליניארית, T מ-V ל-V, טרנספורמציה ליניארית. מה מקיים את הטרנספורמציה הזאת? נתון שהיא מקיימת ש-T בריבוע שווה מינוס I. T בריבוע שווה מינוס I. נתון. מה אנחנו צריכים לעשות? מצאו את כל הערכים עצמיים האפשריים של T ותגידו האם
טיעוניתרית. אוקיי, בואו נתחיל מזה. למצוא את כל הערכים העצמיים האפשריים של T והאם T אוניטרית. שימו לב, כתוב ש-T בריבוע שווה מינוס I, נכון? זאת אומרת ש-T בריבוע פלוס I שווה 0. כלומר, הפולינום T בריבוע פלוס 1 מאפס את הטרנספורמציה שלנו אם נציב אותה פה. אבל T בריבוע פלוס 1 ואנחנו מעל מרחב אוניטרי, לכן אנחנו במרוכבים ב-C, לכן אנחנו יכולים לרשום את QT גם כ-T מינוס I ו-T פלוס I. אם אתם זוכרים, מעל המרוכבים כל פולינום אפשר לפרק לגורמים ליניאריים. לא אמרתי שומעים, אבל אפשר לפרק לגורמים ליניאריים מעל C. הנה פרקנו אותו לגורמים ליניאריים. אוקיי. אם למדה ערך עצמי של T שלנו, משמע למדה הוא שורש של הפולינום האופייני, נכון? אם למדה הוא ערך עצמי של T, אז למדה הוא שורש של הפולינום האופייני של T כמובן. אם ככה, הוא גם שורש של הפולינום המינימלי, נכון? פולינום מינימלי מכיר כל גורם שמכיל הפולינום האופייני. הפולינום האופייני מחלק את T מינוס I, T פלוס I, נכון? כי הפולינום האופייני מחלק כל פולינום שמאפס את המטריצה שלנו. הפולינום האופייני מחלק, הפולינום המינימלי, התכוונתי, מחלק כל פולינום שמאפס את המטריצה שלנו. אם ככה, הפולינום האופייני מחלק את זה, ולכן, והוא מכיל ערכים עצמיים, אז הערכים העצמיים שלנו זה למדה שווה I, או למדה שווה מינוס I, כן, וזה יכול להיות גם, כן? עכשיו, אם הפולינום המינימלי שלנו מחלק את הפולינום הזה, מה זה אומר על הפולינום המינימלי שלנו? שהוא בהכרח, הפולינום המינימלי, MT, מתפרק לגורמים לינארים, אבל שימו לב איזה, שונים. מה זה אומר שהפולינום המינימלי מתפרק לגורמים לינארים שונים? המסקנה מזה היא שהטרנספורמציה שלנו, T, מה היא? לחסינה. עכשיו, נניח B הוא הבסיס שבו T מיוצגת כאלכסונית. אנחנו יכולים להגיד ש-T של B היא בעצם מטריצה אלכסונית, זה דיאגונל, ומה יש לה על הדיאגונל? יש לה את הערכים העצמיים שהם יכולים להיות I או מינוס I, כן? אז נגיד I, I, וגם יכול להיות מינוס I, יכול להיות שאין מינוס I. אם ככה, אנחנו רוצים להוכיח ש-T אוניטרית, הראינו את כל הערכים העצמיים האפשריים, וכל הערכים העצמיים האפשריים זה או זה או זה. האם T אוניטרית? T אוניטרית זה אומר שהיא מקיימת T tag, T שווה T, T tag שווה I. מספיק להראות או שזה או שזה שווה I, והוכחנו שהיא אוניטרית. אז בואו נסתכל. אז זה ה-T שלנו, נכון? אז מה T צמוד שלנו? מה הוא יהיה? הוא יהיה דיאגונל. עכשיו, כל I יהפוך למינוס I, וכל מינוס I יהפוך ל-I. נכון? זה הצמוד בעצם. אם ככה, מה זה T, B כפול T, B אבל כוכבית? זה מכפלה של מטריצות אלכסוניות, לכן זה הכפלה של האלכסון שלהם, אז מה קורה פה? כל גורם הופך להיות מינוס I כפול I, זה מינוס I בריבוע. I כפול מינוס I זה גם מינוס I בריבוע, לכן הכל אצלנו בעצם הוא אותו דבר, הוא מינוס I בריבוע. אבל מה זה מינוס I בריבוע? מינוס I בריבוע זה מינוס של מינוס 1, של שורש של מינוס 1 בריבוע, זה בעצם מינוס של מינוס 1, זה בעצם 1. כלומר, מה קיבלנו של הדבר הזה? זה בעצם מטריצה אלכסונית שהכל באחדים, כלומר, זה פשוט
המטריצה, המטריצת היחידה. הראינו ש-T כפול T כוכבית שווה לנו I בלשון מטריצות, כן, המטריצות המייצגות, לכן הטרנספורמציה שלנו T היא אוניטרית. T אוניטרית. אוקיי, זה הסעיף ראשון של שאלה 3. בוא נעבור לסעיף שני. אוקיי, אם יש לנו מטריצה A, מטריצה שהיא בגודל 3 על 3, ידוע שהיא אורטוגונלית, כן? ידוע שהיא מטריצה אורטוגונלית. אורטוגונלית זה אומר ש-ATA שווה AAT שווה לנו ל-I. E מעל הממשיים, מעל R. ונתון, תזכרו שהדטרמיננטה של אורטוגונלית יכול להיות מינוס 1 או 1, דט A יכול להיות מינוס 1 או 1, אבל אומרים לנו שהדט A שווה לנו ל-1. עוד תזכרו שלטרנספורמציה אוניטרית הערכים העצמיים בערך מוחלט שווה 1. שואלים אותנו, האם בהכרח למדה שווה 1 ערך עצמי של המטריצה שלנו A? זאת השאלה. יש לנו מטריצה 3-3 אורטוגונלית A, E מעל הממשיים, שימו לב, מטריצה מעל הממשיים, כלומר כל הערכים של הממשיים, נתון של הטרמיננטה של A זה 1, שואלים האם בהכרח למדה שווה 1 הוא ערך עצמי של המטריצה האורטוגונלית מעל הממשיים, המטריצה A. אז מה התשובה שלנו לזה? התשובה היא כזאת. יש שתי אפשרויות. באופן כללי, אם נגיד המטריצה הייתה מעל C, אז היא אורטוגונלית, אז היא נורמלית. מטריצה נורמלית היא לחסינה אוניטרית. אם ככה, נניח A, B, C, אוקיי? הם הערכים העצמיים שלה. נניח עכשיו ש-A מטריצה מעל C, אוקיי? מטריצה מעל C. נגיד A ו-C הם הערכים העצמיים שלה, אז בגלל שאנחנו יודעים שהיא לחסינה, אז היא בהכרח דומה למטריצה שיש על הלחסון שלה פשוט את A, B, C, שזה הערכים העצמיים, נכון? כי המטריצה היא אורטוגונלית, אז היא לחסינה, אז היא דומה למטריצה הלחסונית שלה. אם ככה, מה הדטרמיננטה? הדטרמיננטה של זה, מה הדטרמיננטה של מטריצה הלחסונית? זה פשוט כפל העברים בלחסון. לכן, A, B, C, שזו הדטרמיננטה, שווה לדטרמיננטה של A, ונתון שזה 1. עכשיו, אם A, B, C, איברים בממשיים, אז אנחנו יודעים שהערכים המוחלטים שלהם הם 1, כן? כמטריצה אוניטרית או אורטוגונלית, ולכן כולם הם או 1 או מינוס 1, כל הערכים העצמיים. עכשיו יש לנו כפל של 3 איברים, A, B, C, שנותן לנו 1. אם 3 מינוס 1, נקבל מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1 שווה מינוס 1, לכן 1 מהם חייב להיות 1, ולכן אכן 1 חייב להיות ערך עצמי במקרה הזה של המטריצה שלנו. אוקיי. נניח ה-A שלנו הוא איבר ב-C מינוס R. נניח A שלנו איבר ב-C מינוס R, כן, הערך העצמי שלנו איבר ב-C מינוס R. אז אם יש לנו מטריצה, כן, ממשית, שיש לה ערך עצמי למדה, ששווה לנו איזה למדה V, נכון? זה הגדרה לערך עצמי. אז אם ניקח את המשלים, את הצמוד, אז הצמוד של מטריצה ממשית זה המטריצה הממשית, אז זה A. סליחה, לא מכתתי בלמדה. V הכוונה, כן? הוקטור V, שהוא וקטור שהוא לא 0. אז אם ניקח את הצמוד, יהיה לנו צמוד על הוקטור, שווה לנו למדה צמוד, V צמוד. מכאן אנחנו מסיקים שלמדה צמוד הוא ערך עצמי של מה? הוא גם כן ערך עצמי של A,
לכן יש לנו איזה ערך עצמי אחד, נגיד B, יכולנו לקחת גם את C, שהוא שווה לצמוד של A. אם ככה, מה כתוב לנו? כתוב לנו A, B, C, על מקום B אפשר לכתוב A צמוד, אז זה A כפול A צמוד כפול C, אבל מה זה במרוכבים A, A צמוד? זה A בערך מוחלט בריבוע, C, אבל אנחנו יודעים שהאחים העצמיים שלנו בערך מוחלט הם 1, לכן לא משנה אם זה מינוס 1 או 1, זה יהיה ערך מוחלט בריבוע, לכן זה יהיה בעצם 1 כפול C, וזה בעצם שווה ל-C, אבל אנחנו יודעים שזה שווה לדטרמיננטה שלנו, שהדטרמיננטה של המטריצה שלנו ידוע ונתון שהיא 1, ולכן קיבלנו ש-C שווה 1, כלומר עוד פעם יש לנו ערך עצמי שהערך שלו 1, לכן בכל מקרה קיבלנו שערך עצמי הוא אכן קיים, ערך עצמי 1 אכן קיים עבור המטריצה 3 ו-3 האורתוגונלית הזאת מעל R, מעל R, ונתון לנו שהדטרמיננטה ככה, הערך עצמי 1 אכן קיים עבור. נעבור לשאלה הבאה. זה תהיה שאלה 4. אוקיי, יש לנו V, נתון שהוא מרחב מכפלה פנימית מעל השדה F שווה R או F שווה C. סעיף ראשון, יש לנו טרנספורמציה מ-V ל-V, טרנספורמציה ליניארית, שימו לב מה עוד נתון עליה, נתון עליה נורמלית, ונתון שהיא מקיימת T בתשיעית שווה 3T בשביעית מינוס 3T בחמישית פלוס T בשלישית, נתון. אנחנו צריכים להוכיח, הוכח T צמודה לעצמה, ותוכיח ש-T בריבוע שווה T ברביעית. זה א', סעיף ראשון. אוקיי, לפי, אם ככה, לפי זה, מה אנחנו נגיד? שהטרנספורמציה שלנו מאפסת את הפולינום T בשלישית, T בתשיעית, סליחה, מינוס 3T בשביעית, פלוס 3T בחמישית, מינוס T בשלישית. אפשר לפתוח ולפרק, להוציא T בשלישית החוצה, ולהתחיל לשחק עם הביטוי, ולהתחיל לשחק עם הביטוי, נקבל שזה T בשלישית, T מינוס 1 בשלישית, T פלוס 1 בשלישית, זה הפולינום הזה. אם ככה, הפולינום המינימלי שלנו, סליחה, הפולינום המינימלי של T, סליחה, T מאפסת את הפולינום הזה, והפולינום המינימלי מחלק את הפולינום הזה, זה מה שתקבלת להגיד. אז אם למדה נגיד הוא ערך עצמי של T, אז אם ככה למדה הוא שורש של הפולינום המינימלי גם, כן? למדה הוא שורש של הפולינום המינימלי, לכן הוא גם שורש של הפולינום שקיבלנו פה, אחד מהם. כלומר, למדה שלנו הוא איבר, כן? כי הפולינום המינימלי מחלק את זה, את כל פולינום שמאפס את ה... טרנספורמציה שלנו, וזה מאפס אותה לפי הנתון, לכן הערך עצמי הזה הוא או 0 לזה, או 1 לזה, או מינוס 1 בשביל זה. כלומר, אפשרויות שלנו למדה הוא 0, 1 ומינוס 1. בכל אופן, בין אם הוא 0, בין אם 1 או בין אם מינוס 1, למדה יוצא לנו הערך העצמי הזה ממשי. אבל, אם יש לנו מטריצה נורמלית או טרנספורמציה נורמלית, שכל הערכים העצמיים שלה, כן? שכל הערכים העצמיים שלה הם ממשיים, אז נסיק שהטרנספורמציה, כטרנספורמציה נורמלית שכל הערכים העצמיים שלה ממשיים, היא הרמטית או סימטרית. אנחנו מעל הממשיים, תחליטו מעל מה אנחנו, ובהתאם לזה היא סימטרית או הרמטית. כן, צמודה לעצמה, בקיצור. צמודה לעצמה. אוקיי? אוקיי, הוכחנו ש-T צמודה לעצמה, אנחנו צריכים להראות ש-T בריבוע שווה-T בריבית. עכשיו, T צמודה לעצמה היא לחסינה, כן? גם בתור נורמלית, גם בתור צמודה לעצמה. אם היא לחסינה, מה זה אומר על הפולינום המינימלי? זה אומר שהוא מתפרק לגורמים ליניאריים שונים, אחרת, כן?
שהוא מתפרק גורמים ליניאריים שונים. אם ככה, מה זה אומר? זה אומר ש-t, t מינוס 1, t פלוס 1, נכתוב i במקום 1, מה זה שווה? זה שווה ל-0, כי אחד מהגורמים האלה בהכרח הוא מתאפס, כן? כי זה אחד מהם נמצא פה לא מינימלי. אם ככה, אז אנחנו יכולים לכתוב t בריבוע, t מינוס i, t פלוס i, גם זה מתאפס, גם זה מתאפס, כן? כי אם הערך העצמי הוא 0, גם עבור t בריבוע הערך העצמי יהיה 0 בריבוע, ולכן גם זה יתאפס. אבל אם נפתח סוגריים, מה נקבל? נקבל ש-t בריבוע כפול t בריבוע מינוס i, שאנחנו יכולים לכתוב את זה כ-t ברביעית מינוס t בריבוע, שווה למה? ל-0 שלנו. והנה הוכחנו ש-t בריבוע שווה ל-t ברביעית, כי t ברביעית שווה t בריבוע לפי המשוואה הזאת. אוקיי, חלק שני של שאלה 4, זה א', 2 של שאלה 4, שאומר, אנחנו יודעים ש-t הפיכה. אנחנו צריכים למצוא ממד ל-w שווה לספן של i, t, t בריבוע, וכן הלאה, עד t בחזקת 2013. אנחנו יודעים ש-t הפיכה, וצריכים למצוא ממד לספן הזה. עכשיו, אנחנו יודעים ש-t הפיכה, משמע, מה אנחנו יודעים על הערך עצמי? שאין לנו ערכים עצמיים ששווים 0, כי אם יש ערך עצמי שווה 0, אז המטריצה שלנו היא לא הפיכה. אם ככה, אם אין לנו ערך עצמי 0, אז הפולינום המינימלי שלה מחלק את t מינוס 1, t פלוס 1. כאילו זה האפשרויות שלו, לא יכול להיות שהוא החלק של t, כי אז היה לנו ערך עצמי 0 וזה סתירה. עכשיו, אם הפולינום המינימלי או הוא t מינוס 1 או t פלוס 1, אז מה אנחנו יכולים להסיק? שאם נציב את המטריצה של, את הטרנספורמציה שלנו, היא תאפס את הפולינום הזה כפר הגדרה של פולינום מינימלי. לכן t שווה, אם נציב פה נקבל מינוס i, או אם נציב בפולינום הזה נקבל t שווה לנו ל-i. אז אנחנו יכולים להכריח באינדוקציה ש-w שווה לנו ספן של i, כן? כי אם ניקח חזקות של זה, חזקות של t זה בעצם שוב פעם ה-i, לכן זה לא משנה כלום. האמת שאם זה שווה t שווה מינוס i, לא מבין למה זה לא משנה הרבה. אבל ביקשו מאיתנו למצוא את הספן מתוך הדברים האלה. ואם היינו מציבים t שווה i או מינוס i, זה היה תלוי ליניארית ב-i, ולכן זה היה מתבטל ולא רלוונטי. לכן נשאר לנו רק את i. כלומר, הממד של w שביקשו מאיתנו למצוא הוא שווה ל-1, כן? אם היינו ממשיכים בחזקות, היינו מקבלים שוב פה מינוס i או i, וזה תלוי ליניארית. עכשיו, אופציה נוספת, אם הפולינום המינימלי הוא t מינוס 1, t פלוס 1, כן? אז מה אנחנו יכולים ללמוד מזה? ש-t בריבוע מינוס 1, t בריבוע מינוס i שווה 0, כן? זה כיף לנו קוצר. כלומר, t בריבוע שווה ל-i. אוקיי, החל מ-t בריבוע וכל חזקה אחרת, אנחנו פשוט נחזור על i. אז מה שנשאר לנו זה ש-w שווה לספן של i ו-a.
כי כל חזקה אחרת פשוט חוזרת ל-I, ואם נעלה נמשיך לעלות בחזקות, נמשיך להיות עם I, לכן זה תלוי ניארית, ולכן רק I ו-A נמצאים בתת מרחב שלנו, כלומר, הדים של W שווה ל-2. הממד של W שווה ל-2. אוקיי, סעיף הבא, סעיף הבא, שאלה 4, סעיף ב', שיגיד לנו את הדבר הבא. יש לנו טרנספורמציה ליניארית S מ-V ל-V. טרנספורמציה ליניארית ידוע שהיא צמודה לעצמה. וידוע גם שהטרייס של S שלנו שווה למימד של V. עוד ידוע ש-V של S של V שווה לנו לנורמה של V בריבוע, כן, של נורמה בריבוע, לכל וקטור V ב-V, ושואלים אותנו האם S שווה I, סימן שאלה. עוד פעם, יש לנו טרנספורמציה ליניארית S שהיא צמודה לעצמה, ידוע שהטרייס, העקבה של S שווה למימד של המרחב שלנו, וידוע שאם נעשה מכפלה פנימית v פסיק sv, נקבל את הנורמה בריבוע לכל וקטור במרחב שלנו, ושואלים האם s, האם הטרנספורמציה הצמודה לעצמה s, היא שווה ל-i. אוקיי, קודם כל s צמודה לעצמה. מה זה אומר? שהיא לחסינה, כי מטריצה נורמלית, אז היא לחסינה אורתוגונלית או אוניטרית, אוקיי? אם ככה, יש לנו ערכים עצמאיים בשבילה. אם אנחנו מרחב n, נגיד אנחנו מרחב n ממדי, אז יש לה למדה 1 עד למדה n ערכים עצמאיים. רגע, למה צריך להיות ללמדה 1 עד למדה n? טוב, לא בטוח שהם צריכים להיות שונים זה מזה. בכל מקרה, ערכים עצמיים, ויהיה לנו וקטורים V1 עד VN, וקטורים עצמיים שמתאימים לערכים עצמיים האלה. אם מישהו יודע להסביר לי אם כן יהיו שווים או לא יהיו שווים, נראה לי שהם כן יכולים להיות שווים אחד לשני. צריך לחשוב על זה. אוקיי, מהאי שוויון נקבל שמה? נקבל ש-VI, זה הוקטור העצמי, VI שמתאים לערך העצמי למדה I, VI פסיק, במקום לכתוב SV, אנחנו יכולים לשאום SVI שמתאים לערך עצמי, אז למדה I V, נכון? זה בדיוק הגדרה של ערך עצמי וקטור עצמי. לכן אנחנו יכולים לכתוב פה במקום SVI, נגיד לכתוב SVI, אוקיי? מה אנחנו יכולים להגיד שזה שווה? זה שווה ל-VI פסיק למדה I VI, כן? אנחנו יכולים להוציא את למדה החוצה, למדה הוא מספר ממשי, למדה הוא מספר ממשי, ולכן זה יהיה למדה I צמוד, אבל הצמוד פה לא משפיע, VI פסיק VI, זה אנחנו יודעים שקטן שווה מהנורמה בריבוע, כלומר מ-VI פסיק VI. מה קיבלנו מפה? שהלמדה I הוא בהכרח קטן שווה מ-1. עכשיו קיים בסיס, כן, שבו המטריצה שלנו S או הטרנספורמציה מיוצגת כמטריצה אלכסונית, כלומר קיים לנו בסיס בו S מיוצגת, לא יודע, נקרא לזה כזה ככה כזה, בבסיס B, כך שהיא דיאגונל של מי? של הערכים העצמיים. אם ככה, הטרייס שלנו מה הוא? אתם שדיברנו על טרייס, טרייס של S הוא שווה לדים של V לפי הנתון, אבל מה זה הטרייס של S? זה בדיוק סכום הערכים על האלכסון, למדה 1 ועוד למדה 2 ועוד תתתתה ועוד למדה. רק נזכור שבמטריצות דומות העקבה היא
זהה, ולכן בין אם נמצא לזה, בין אם נמצא למקור שלנו, זה יהיה אותו עקבה. אוקיי? וזה שווה ל-N. אבל אנחנו יודעים שכל אלה, יש פה N איברים, וכל אחד קטן שווה מ-1, אז האופציה היחידה היא שכל למדה I שלנו יהיה שווה למה? ל-1. משמע, המטריצה האלכסונית שלנו היא מטריצה היחידה, מטריצת היחידה, כלומר, P מינוס 1 S של P שווה ל, יצא לנו מטריצת היחידה, I, אז מה S שלנו? נכפיל משמאל ב-P ומימין ב-P מינוס 1, נקבל S שווה ל P, I, P מינוס 1, אבל זה I, ולכן מה שנשאר לנו זה P כפול P מינוס 1, חזקת מינוס 1, שזה I, קיבלנו, כלומר, שהטרנספורמציה שלנו היא באמת מטריצת יחידה, טרנספורמציית היחידה, מטריצת טרנספורמציה, מה שתגידו. אוקיי? אם יש לנו טרנספורמציה שמוצגת על ידי מטריצת היחידה, אז היא מטריצת היחידה בעצמה. טרנספורמציה בעצמה היא מטריצת היחידה. אוקיי, שאלה 5. א1, יש לנו שתי מטריצות, A ו-B, מטריצות שנתון שהן נילפוטנטיות, כלומר שחזקה של כל אחת מהן שתאפס אותה, ואומרים לנו מה הסדר של נילפוטנטיות, מסדר N, כלומר חזקת N תאפס את המטריצות האלה, מעל שדה המרוכבים, מעל C, ואנחנו מניחים שיש חילופיות, כלומר ש-AB שווה BA. שאלה הראשונה, האם המטריצות הבאות, A בשלישית B פסיק A מינוס 2B, האם הן נילפוטנטיות? סימן שאלה. אוקיי, האם הן נילפוטנטיות? בואו נראה. אז אנחנו יכולים להשתמש בבינום של ניוטון על A מינוס 2B בחזקת 2N. אני רק מזכיר שזה A מינוס 2B, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לבדוק. אבל מה זה A מינוס 2B? אם נפתח את זה לפי הבינום, זה יהיה A בחזקת 2N ועוד C1 בחזקת A 2N מינוס 1 וכו' וכו' וכו'. אפשר לכתוב את זה גם כסכום, I שווה 0 עד 2N של 2N בחר I כפול A בחזקת נגיד A בחזקת I כפול B בחזקת 2N מינוס I. מה אנחנו שמים לב? אבל שכל איבר מחובר, כל איבר שלם מחובר, או A בחזקה גדולה מ-N, או B בחזקה גדולה מ-N. לכן, זה בעצם סכום של אפסים, כי סדר הנילפוטנטיות הוא N. פה, בכל איבר, יש או את A או את B בחזקת N או גדולה ממנה, ולכן כל איבר מתאפס, ולכן זה סכום של אפסים. זה סכום של אפסים. לכן, מה קיבלנו? ש-A מינוס 2B בחזקת 2N שווה 0, משמע A מינוס 2B, יש איזה פולינום שמאפס אותה, ולכן המטריצה הזאת היא נילפוטנטית. לא יודע מאיזה אינדקס, אבל היא נילפוטנטית. עכשיו בואו ניגש לדבר על A בשלישית, A בשלישית כפול B. קודם כל נתחיל בלהוכיח באינדוקציה ש-CD שווה DC, כן? אם יש לנו מטריצות, אז זה מה שקורה. כלומר, אם, כן, מטריצות באופן כללי הן לא חלופיות, אבל אם זה מתקיים, אנחנו רוצים להראות ש-C מתחלפת עם כל חזקה של D. אז הנחת הבסיס שלנו זה ש-CD שווה ל-DC. זה לפי הנתון, כן? אנחנו יכולים לדבר על A ו-B בסופו של דבר, ונתון לנו ש-AB שווה BA. אוקיי, זה הבסיס. עכשיו, מה הנחת האינדוקציה אומרת? ש-DK, C שווה ל-CKD, CDK, CD בחזקת K, אוקיי? ו-DK פלוס 1, זה הצעד של האינדוקציה, C, אנחנו שואלים למה זה שווה, זה כמו D בחזקת K, DC, אבל הראינו ש-DC שווה ל-CD, ולכן אנחנו יכולים לרשום את זה כ-DK, CD, אבל DKC הראינו לפי הנחת האינדוקציה שזה CDK, ולכן זה שווה ל-CD
d בחזקת k כפול d, שזה c בחזקת d, k פלוס 1, והנה שימו לב, הראינו פה חילופיות בצד האינדוקציה של n ועוד 1 ושל k ועוד 1, ואכן אנחנו יכולים להגיד שלכל חזקה זה מתקיים, כלומר, d בחזקת k c שווה ל-c בחזקת d k, לכל k טבעי, לכל c ו-d מטריצות שמקיימות את תנאי בסיס שלנו cd שווה dc. מטריצות ריבועיות, כן. כנראה ריבועיות, אני מניח, יכול להיות שלא בעצם, לא יודע. לא רואה שהשתמשנו פה בריבועיות, אולי אני טועה. אוקיי, נשארנו להראות ש-a בשלישית b נלפוטנטית. a בשלישית b נלפוטנטית. זה מה שאנחנו רוצים להראות, הראינו cd שווה dc. אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים להכריח באינדוקציה ש-a בחזקת 3 b בחזקת k שווה לנו ל-a בחזקת 3 k b בחזקת k. אוקיי? אנחנו רוצים להראות שזה נכון, ואז בעצם ניקח k שווה n ואז זה יתאפס והכל יתאפס לנו, ואז אנחנו נראה בעצם ש-a בשלישית b היא נילפוטנטית. אז בסיס האינדוקציה יהיה a בשלישית b שווה b a בשלישית, וזה אנחנו יכולים להגיד בגלל שהוכחנו את הטענה הזאת של חילופיות, לכן זה נכון. נניח הנחת אינדוקציה ש-a בשלישית b בחזקת k שווה ל-a בחזקת 3k b בחזקת k. זאת הנחת האינדוקציה, ובואו נעשה את צד האינדוקציה עבור k פלוס 1. a בשלישית b בחזקת k פלוס 1, למה הוא שווה? הוא שווה ל-a בשלישית b בחזקת k כפול a בשלישית b. אבל אנחנו יכולים להגיד, שימו לב, יש לנו פה אנחנו מכירים את האינדוקציה, ולכן אנחנו נכתוב את זה כ-a בחזקת 3 k b בחזקת k a בחזקת 3 b, נכון? עכשיו, פה יש חילופיות לפי הסעיף קודם, ולכן אנחנו יכולים לכתוב את זה כ-a בחזקת 3 k כפול a בחזקת 3 כפול b בחזקת k כפול b, נכון? שזה שווה ל-a בחזקת 3 k פלוס 3 כפול b בחזקת k ועוד 1. כלומר, הראינו שוב פעם את צד האינדוקציה, ומתקיים שהעלאה בחזקה תעשה כמו שהנחנו. אם ניקח k שווה n, אז יהיה פה כתוב n, זה מתאפס כי אינדקס הנילפוטנטיות שלו הוא n, ולכן זה שווה 0. ולכן גם a, ה-a הזאת, ה-a בשלישית, b גם היא נילפוטנטית. אוקיי, נמשיך. עכשיו תהיה שאלה קצת יותר כללית, זה עדיין שאלה 5, סעיף א' רק שזה 2. השאלה היא האם UA מטריצה נילפוטנטית, כן או לא, לכל U מטריצה הפיכה. האם UA מטריצה נילפוטנטית? התשובה היא שלא. נסתכל על A שווה 0, 1, 0, 0, אוקיי? זאת מטריצה נילפוטנטית, כי זה פשוט בלוק ג'ורדן נילפוטנטי, לכן זאת מטריצה נילפוטנטית, לכן זה עונה על דגישות השאלה ש-A תהיה נילפוטנטית וגם B, אבל B לא רלוונטית פה. ונסתכל על U מטריצה הפיכה כלשהי, ניקח את 1, 0, 1, 1. מה יקרה שנכפיל U כפול A? שימו לב קודם כל ש-UA בריבוע שווה UA. למה? כי UA שווה לנו 0, 1, 0, 1, ולכל חזקה אנחנו מקבלים ש-UA בריבוע שווה ל-UA, כלומר זה בחזקות לא הולך להשתנות, ולכן אין פה אינדקס נילפוטנטי כי אין התאפסות, כי זה תקוע. כל חזקה שנעלה זה יישאר אותו דבר. אוקיי? אז השאלה האם UA מטריצה נילפוטנטית עבור כל U הפיכה, התשובה היא לא, והראינו אופציה ש-U
היא מטריצה נילפוטנטית בכפל, מביאים למטריצה שהיא מנהלה בחזקה, לא נשנה אותה, ולכן היא, והיא לא אפס, ולכן אין חזקה שהיא מתאפסת בה, ולכן היא לא נילפוטנטית. סעיף 3 של שאלה 5 אומר, מצאו צורת ג'ורדן למטריצה A שווה 7 מינוס 2, 0, 0, 2, 3, 0, 0, 6, 9, 6, 9, 2, 9, ו-2, 3, מינוס 1, 8. מה צורת ג'ורדן? אז כאן לא עליתי על איזה משהו חכם. בכל אופן, הפולינום האופייני לפי העמודה הראשונה, אם מחשבים, מקבלים t מינוס 5 ברביעית. כן, אפשר לפתח דרך העמודה הראשונה, אני לא הולך לפתח דטרמיננטה, בסדר? הפולינום המינימלי שאולי הציב, הוא לא ברור לי איך הם הגיעו אליו, זה t מינוס 5 בשלישית, אפשר להציב, לראות שזאת החזקה הכי קבועה, הכי נמוכה שמתאפסת, ולכן זה הפולינום המינימלי. לכן מה תהיה צורת ג'ורדן? זה תהיה גם דיאגונל, שימו לב, יש לנו פה ערך עצמי 1 שהוא 5, הסדר סך הכל היא 4, והבלוק הכי גדול הוא 3, ולכן זה J3 של הערך עצמי שלנו 5, ועוד J שימלא בסדר 4, J1 של 5, זאת מטריץ ג'ורדן שלנו, ובזה סיימנו, ומצאנו צורת ג'ורדן לדבר הזה, על ידי חישוב פולינום אופייני, פולינום מינימלי, הסקה על פולינום, על בלוק ג'ורדן מקסימלי, ואמירה כמה אנחנו צריכים. אנחנו צריכים סדר 4 לפי הפולינום האופייני לערך העצמי שלנו, אבל זה הערך העצמי יחידי. לכן יש לנו 3 ועוד 1 שזה 4, ובזה נגמר המבחן. ואני אמרתי שאחד הסעיפים לא הצלחתי, בשאלה 3, סעיף... שאלה 2 אולי בעצם. 3? 2? 2 סעיף ג', שאלה 2 סעיף ג', סליחה אם טעיתי מקודם. אוקיי, ובזה סיימנו לעבור למבחן 2013, בסמסטר ב' מועד 1א, אלגברה ליניארית 2. מועד 82. טוב, אני מקווה שזה היה ברור. קרדיט לא לי, אלא למבחן מהאוניברסיטה הפתוחה, ולפתרונות שפורסמו איפשהו במגה. לא יודע מי פרסם אותם. תודה רבה לכם. אם יש טעויות, משהו כזה, בבקשה לכתוב.